כשמדברים על אימפריית כדורגל איטלקית, השם הראשון שעולה הוא יובנטוס. מאז שהוקמה ב-1897, על ידי קבוצת תלמידים מטורינו, הביאנקונרי נותנים לכולם שיעור בכדורגל. דל פיירו, פלטיני, זידן, בופון, באג'יו, רוסי, דינוזור ועוד רבים וטובים שלבשו את מדי הזברה הביאו למועדון 31 אליפויות, 8 גביעים, 2 זכיות בליגת האלופות ועוד עשרות תארים מקומיים ובינלאומיים שהפכו את יובנטוס למועדון המאוסר ביותר באיטליה. מיליוני אוהדים שלה ברחבי העולם מכנים אותה לבקיה סניורה, הגברת הזקנה, והאחרונים שניסו להספיד אותה קיבלו אותה בגמר ליגת האלופות. גם היום, עם הרבה דם צעיר, הגברת הזקנה מטורינו מראה לכולם שהיא עדיין חזק בעניינים, ומוכיחה שוב ושוב שמדובר באימפריה. הליגה האיטלקית, הליגה של האימפריות. שידורים ישירים בכל שבוע בערוץ הספורט.